יש לנו בחור, אברך בכולל, תקשיבו, סיפור לא תאמינו. הוא סיפר לי זה השבוע שעבר, הייתי באלם. אמרתי לו, בוא, שנים אתה פה לא מספר לי את זה. אבל ככה זה הקדוש ברוך הוא, פתאום בהשגחה הוא מספר סיפור בדיוק קשור לשיעור. ליהודי היקר הזה קוראים רבי דוד. אתם איתי? רבי דוד. רבי דוד הזה, הוא היה כמונו ככה, ככה יושב בשיעורים גם. היה לו רב, שהיה מלמד כזה בבית, אתה יודע, בבתי כנסת קטנים, ככה, אתה יודע, סוליקו, עשרה כזה, שמונה, כיף כזה, ביחד איתו, צמודים. זה כיף. הוא היה כמו אח גדול בשבילם, כמו איזה אבא בשבילהם. אתה יודע, כאילו, ממש קרובים. הם ראו בו כמו, בעבורם כאילו, כמו איזה אח גדול, כמו אבא. יום אחד רבי דוד הזה יוצא עם הרב. נגמר השיעור, יוצאים בחוץ, מדברים שיחת נפש. הם יוצאים שיחת נפש, ואז הרב אומר לו, תגיד, רבי דוד, אתה לא מרגיש שהטלפון הזה מזיק לך, שאתה מחזיק ביד? הוא אומר לו את זה בתורך גדול, לא נותן לך מוסר לו כלום. האם הפלאפון הזה שאתה מחזיק, מזיק לך או מועיל לך? מה אתה חושב? מה אמר לו הבחור? האם הטלפון שאתה מחזיק הפתוח, הוא מזיק לך או מועיל לך? מה את חושבת? זה שאדם רואה כל 5 דקות חדשות, זה מזיק או מועיל לו? מזיק. זה שאדם יושב בבית, והבן שלו בא מהגן או מהבית ספר, ורוצה יחס, ואבא בפלאפון, זה מזיק או מועיל? זה שאישה נשארת בבית ובעלה מגיע מעבודה והיא בפלאפון ובעלה מדבר איתה והיא בטלפון. זה מזיק או מועיל? מזיק. הוא אמר לו, אני רק מבקש לך דבר אחד. תחשוב על זה כשאנחנו יושבים פה על הספסל, דקה אחת בלי רעשי רקע. מעומק הלב. האם הטלפון שאתה מחזיק הוא יעשה לך טוב בחיים או לא? עושה או יעשה לך טוב בחיים. הוא ישב איתו דקה. הוא היה עם דמעות בעיניים. הוא אמר לו, הרב, הטלפון הזה מזיק לי בחיים. אז הוא אמר לו, תקשיב טוב, אל תחליף אותו, תשאיר את הטלפון החכם, אבל יש לי יצא בשבילך, תעשה לו הגנה. היום כל אדם יכול לעשות את זה. תעשה לו הגנה. זה אומר שרק אפליקציות שאתה צריך, כגון בנק, לא יודע, אימייל, מה שאתה צריך, תשאיר. אבל כל מיני קפיצות של דברים לא טובים, או להיכנס לדברים לא טובים שאתה יכול להיכנס דרך קוד ודברים כאלה, שלול את זה. תשאיר את הטלפון, אנשי קשר, תמונות שלך, מה שאתה אוהב, תנעלי את זה, תנעל את זה, הוא אמר לו. תחשוב על זה. תוך כדי שהם יושבים, הוא הרגיש חם כזה בגוף, אתה יודע, שזה הרגע. רבנית השם שמור אותה, אמרה לי, משפט חזק מאוד. הצעד שאתה מפחד לעשות, זה הצעד שישנה לך את החיים. איזה משפט. הצעד שאת מפחדת לעשות, הוא הולך לשנות לך את החיים. הייתי בסמינר בשבת, ישבו זוגות. הבן אדם ספר לי שאשתו לא רוצה שהוא יתחזק. זוג אחר מגיע, אני רוצה להיות צנועה, בעלי לא רוצה. אם הם היו עושים את הצעד לפני כמה שנים, זה היה נראה אחרת. עכשיו זה קשה. עכשיו זה ברקנים. אותו רבי דוד הזה, שהיה אז דוד החמוד, לקח את הטלפון למחרת, עשה הגנה. הוא מספר לי, תקשיב טוב, תוך כמה זשים הכרתי בחורה, התחתן איתה, זאת אשתו. מתי הוא התחתן איתה? בתאריך, אותו תאריך, שנה בדיוק, מהתאריך שהוא עשה הגנה על הפלאפון. אותו, בתאריך של ההגנה על הפלאפון, שנה, זה התאריך של החתונה. אתה קולט מה זה? היום היהודי הזה, הוא לא רק עם פלאפון מוגן. הוא בתוך כולל, אברך, יום שלם, אשתו צדיקה, הוא צדיק, עושה מבחנים ברבנות, תלמיד חכם. ממה זה התחיל? הצעד שאתה מפחד לעשות, זה הצעד שישנה לך את החיים. השאלה מה אתה רוצה? אתה רוצה את אלוקים בתמונה, או אתה רוצה את אלוקים על הדרך? זה השאלה שאדם צריך לשאול את עצמו.